שלום ילדים, לי קוראים אלנה ממן, אני מורה לתנ"ך במקיף אשדוד, והיום נעבור 20 דקות של כיף. מתחילה בחלק הראשון של שמואל א' פרק כ"ב. אנחנו מדברים על התקופה של דוד ושאול, ואני קצת אעשה חזרה על מה למדנו בשיעור הקודם. בריחתו של דוד לנוב ופגישתו עם אחימלך הכהן. דוד בורח לנוב, פוגש את אחימלך הכהן, שלמעשה היו לו שתי מטרות, הייתה לו מטרה עיקרית בפגישה, שהמטרה הייתה להצטייד בנשק ובלחם, כשהוא אומר לאחימלך שהוא מצעיר שהוא בשליחות שאול. דבר נוסף, דואג האידומי, שזה פרט מאוד חשוב להמשך, הוא עד לשיחה בין אחימלך לדוד, וזה יחזור אלינו בהמשך. משם דוד בורח לגת הפלישתית, מתחזה למשוגע וניצל. מה נלמד היום? כיצד מחזק דוד את כוחו? לאן מגיע דוד במסע ההימלטות שלו משאול? כי אנחנו עוסקים בסיפורי הבריחה של שאול, של דוד מפני שאול שרוצה להרוג אותו. מה קורה בתוך כל מסע הרדיפות של דוד? מה מספר דואג לשאול? ומה קורה בעקבות הדיווח של דואג? כי זה אחד הפרקים הקשים ביותר שמתארים אירוע מאוד מאוד קשה, שלמעשה חיים ומוות ביד הלשון, שזה העניין העיקרי. כדי להבין את כל הפרק, אני דווקא מתחילה מהסוף, מהאירוע הכי הכי מרכזי והכי טרגי שקורה, ואני עכשיו קורא את הפסוקים. ויאמר המלך, מות תמות אחי מלך, אתה וכל בית אביך, ויאמר המלך לדואג, סוב אתה ופגע בכהנים, ויסוב דואג האדומי, ויפגע הוא בכהנים. וימת ביום ההוא 85 איש, ואת נוב עיר הכהנים היכה לפי חרב, מאיש ועד אישה, מעולל ועד יונק, ושור וחמור, ושה לפי חרב. אז מה קורה בסוף הפרק? בסוף הפרק שאול גוזר גזר דין מוות על אחימלך ומשפחתו. אני מזכירה שוב שזה אחימלך שנפגש עם דוד ונתן לו את חרב הפלישתי גוליית ונתן לו לחם. שאול מצווה לניצביו להשמיד את כל כהני עיר נוב. נוב זה עיר כהנים. ולמעשה שאול מצווה להשמיד את כל הכהנים. דואג בסופו של דבר הוא ממלא את מצוות המלך והורג את כל הכהנים שבעיר. ושאול לא מסתפק בכך, הוא הורג את כל תושבי העיר, ילדים, זקנים, בעלי חיים, ממש לפי חוק החרם שדורש, מצווה להשמיד עיר שלמה, מקום מסוים, למחוק אותו. וצריך לשאול פה שאלה מאוד מאוד חשובה, מה מביא את שאול לצוות על דבר כזה אכזרי, על רצח אבימלך הכהן, על כהני נוב, ולהשמיד ולמחוק עיר שלמה? צריכה להיות סיבה מאוד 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 חשובה, או מאוד מאוד משמעותית כדי לצוות דבר כזה. ועכשיו אנחנו חוזרים להתחלה, ונראה מה קורה בתוך כל הפרק בהשתלשלות של האירועים, כדי להבין מה הביא את שאול לצוות על דבר כזה נוראי. וילך דוד משם, וישמעו אחיו וכל בית אביו, וירדו אליו שמה, והתקבצו אליו כל איש מצוק, וכל איש אשר לא נושא, וכל איש מר נפש, ויהי עליהם לשר. ויהיו עמו כ-400 איש, ויאמר גד הנביא אל דוד, לך ובאת לך, ארץ יהודה. וילך דוד ויבוא יער חרט. מה קורה פה? למעשה, דוד ימלט עכשיו לארץ יהודה. דוד לא רוצה להיות לבד, הוא רוצה למעשה לסוף, ללקט לעצמו אנשים, שיהיו איתו, להתעצם. והוא למעשה מלקט 400 אנשים, הוא עומד בראש הגדוד הזה. האנשים האלה כוללים את אחיו, משפחתו, אנשים עם מצוקות פנימיות, עם מצוקות חיצוניות, יש להם אויבים ועושקים, כל ההומליסים שאין להם איפה להיות או שהם נרדפים, הוא מלקט אותם אליו, מקים גדוד ועומד בראשו. עכשיו אנחנו מעבירים את הזום על שאול. מה קורה עם שאול? וישמע שאול כי נודע דוד, נודע מקומו של דוד, ואנשים אשר איתו. מה שומע שאול? שאול מקבל מידע על מקומו של דוד. מישהו מהסוכנים הכפולים שלו מגלה לו שדוד נמצא במקום מסוים, והוא עומד בראש גדוד של אנשים. שאול כמובן מפרש את זה בהתארגנותו של דוד למרד נגדו. כך הוא מפרש את הגדוד שיש לדוד. ועכשיו זה מוביל אותנו קדימה, זה יוצר תסריט מאוד מאוד קשה. מה עושה שאול בעקבות השמועה הזאת? ויאמר שאול לעבדיו הניצבים עליו, שמעו נא בני ימיני, גם לכולכם ייתן בן ישי שדות וכרמים, לכולכם ישים שרי אלפים ושרי מאות, כי קשרתם כולכם עליי, ואין גולת אוזני בכרות בני עם בן ישי, ואין חולה מכם עליי,
וגולה את אוזני, כי הקים בני את עבדי עליי לעורב כיום הזה. מה אומר שאול לעבדיו הניצבים? קודם כל, שאול נמצא בטירוף לתפוס את דוד בצורה מאוד מאוד אובססיבית, שהוא כבר נכנס לסרטים שהוא עושה בעצמו, והוא פועל בהתאם לסרטים שהוא יוצר. וכשאדם פועל מהרגש ומתוך הסרטים שלו, אז זה לא מתנהל כמו שצריך. ולמעשה שאול פיתח חוסר אמון וחשדנות אפילו באנשים שלו. והוא למעשה אומר להם, קיבלתם ממני הרבה טובות, כל מיני עטבות ורכוש. אתם חושבים שאם תעברו לבן ישי, שזה דוד, אתם תקבלו ממנו את כל העטבות האלה? באמצעות המשפט הזה הוא מנסה להשאיר אותם אצלו. כי בתפיסה שלו הם עומדים לעבור לדוד, ולא בטוח שזה בכלל נכון. שאול מנסה להגביר את הנאמנות שלו אליהם באמצעות כל ההטבות שהוא נתן להם. מה עוד הוא מזכיר? שאול מזכיר את הברית בין דוד ליונתן. הוא אומר לאנשיו שהם לא מגלים לו את כל המעשים והפעולות של בנו נגדו, הם לא גילו לו על הברית בין דוד ליונתן. אף אחד לא כואב את כאבו שזה לא חולה עליי, ולכן הוא לא יכול לפתוח בהם. אם בנו בגד בו, קל וחומר שגם הם. אז שימו לב לאיזה סרטים ופרשנויות שאול נכנס, איך זה מפעיל אותו. עכשיו, מה האירוני בחשדות האלה? מה מעורר גיחוך בחשדות האלה? האם באמת יש בסיס מציאותי באשמת שאול את עבדיו בתמיכה בדוד? זאת אומרת, האם זה מבוסס על המציאות? באמת העבדים שלו הולכים לתמוך בדוד? לא, פרשנות שלו. האם יש טעם לאנשים מבנימין להחליף את מלכות שאול במנהיגות של דוד בן שבט יהודה? זאת אומרת, האם האנשים של שאול, שהם משיבתו, ירצו לעבור לשבט אחר? ממש לא. והאם דוד יעדיף אנשים של שאול משבט בנימין במקום אנשיו? גם לא. זאת אומרת, מה שאנחנו מסיקים מפה, שכל זה תסריט של שאול. ועכשיו, מה קורה בתוך ציפור הנפש של שאול? קצת ניכנס בתוך ונראה מה עובר עליו, מה קורה לו, כדי להבין בדיוק את כל ההתרחשויות של הדברים. שאול מרגיש שהוא מאבד שליטה. זאת אומרת, לא תופס את דוד, לא מצליח, תסכל אותו מאבד שליטה. כל האיבוד שליטה הזה מוביל אותו לחרדה מאוד קשה. החרדה הזאת מובילה אותו למחשבות שליליות ולתסריטים שהוא יוצר כפי שראינו עכשיו. בתסריטים האלה גורמים לו להתנהל רגשית בצורה מוטעת, וכמובן להתנהגות חיצונית בצורה מוטעת. תחשבו מה קורה לכם שאתם מאבדים שליטה על משהו, או כשאתם נכנסים לחרדה, או כשאתם רואים איזשהו, עושים תסריט בראש למשהו שהוא באמת לא קיים, מה קורה לכם אז? עכשיו אנחנו עוברים לזום על דואג האדומי, שדיברנו עליו בפרק הקודם. אז כפי שאתם רואים פה בענן הירוק הזה, בפרק א', דואג למעשה היה עד לשיחה בין דוד לאחימלך כהן נוב, ולמעשה בואו נראה מה קורה עכשיו עם דואג. ויען דואג האדומי, והוא ניצב על עבדי שאול. ויאמר, ראיתי את בן ישי בנובה לנוב, אל אחימלך בן אחיטוב. וישאל לו באלוהים, וצדה נתן לו, ואת חרב גוליית הפלישתי נתן לו. זאת אומרת, מה אומר דואג האדומי לשאול? והשאלה נשאלת, האם הוא מחרחר מריבה פה, או שהוא דואג לשאול? פרט אחד הוא אומר לו, דוד בא לאחימלך בנוב. קודם כל הוא נפגש איתו. ובתוך הפגישה, אחימלך שאל את דוד באורים ובתומים, להנחותו בדרכו. זאת אומרת, כדי לדעת מה לעשות, היו שואלים באדוני. וזה מה שהוא עשה. אחימלך נותן לו מזון לדרך, ואת חרב גוליית הפלישתי. באותו רגע כששאול שומע שהוא מקבל את החרב, דוד מקבל את החרב של גוליית הפלישתי, זה ככה שוב פעם מכניס אותו ללוג של תסריט לא טוב. ולמעשה צריך לשאול לבי באמת דואג האדומי דואג. דואג לא מספר לשאול את הדברים כפי שהם היו באמת בפגישה. הוא לא מספר מה היה, הוא לא מספר את מה שנאמר, הוא לא מספר שדוד אמר לאחימלך שהוא בא בשירות המלך שאול, הוא מספר את מה שהוא ראה, כי הייתה לו מטרה מאוד מאוד חשובה. הוא קודם כל פועל מתוך אינטרס אישי. כל מה שאנחנו אומרים הוא לא סתם. יש איזשהו אינטרס שאנחנו רוצים להשיג. אז דואג רצה להפליל את דוד, בית אחימלך. הוא רוצה להתחנף לשאול, לזכות במעמד טוב יותר ולרצות אותו. אבל מצד שני הוא גם לא היה מאוהב של, של דוד. זאת אומרת, הוא לא אף על דוד. ולכן הייתה לו איזושהי אופציה להפיל את דוד, ולהתחנף לשאול. אז הכל פה אינטרס ולא דאגה אמיתית. ועכשיו שאלה נשאלת, איך הגיב שאול לדברי דואג? מה הוא עשה? למי הוא קורא?
וישלח המלך לקרוא את אחימלך בן אחיתוב הכהן, ואת כל בית אביו הכהנים אשר בנוב, ויבואו כולם אל המלך. זאת אומרת, שאול מחליט לקרוא לאחימלך ולכל כהני נוב, עד לפה זה בסדר, תקרא, תברר. זאת אומרת, המטרה שלו הייתה אולי, אנחנו משארים ואנחנו נבדוק, לברר מה באמת קרה בשיחה. בוא אומר שאול לאחימלך, ויאמר שאול, שמנה בן אחיתוב, ויאמר, הנני אדוני. אדוני, הוא קורא לאדוני, זאת אומרת, עדיין רואים שאחימלך מאוד מכבד את שאול. ויאמר אליו שאול, למה קשרתם עליי אתה ובן ישי, בתתחל לו לחם וחרב, ושאול לו באלוהים, לקום אליי לעורף כיום הזה? מה הוא שואל את אבימלך, את אחימלך? זאת אומרת, שאול מאשים את אחימלך בקשירת קשר נגדו יחד עם דוד. הוא טוען שדוד ואחימלך עשו קומבינה נגדו, רצו לקשור קשר נגדו, ולכן הם נפגשו. הוא בכלל לא חוקר את אחימלך, הוא לא שואל אותו מה היה באמת, תספר לי. הוא ישר פותח בהשמה. זכרו שהמילה, למה עשית? למה אמרת? זה כבר האשמה. ועוד לפני למעשה שהוכיח שהוא אשם. ומפה אנחנו מבינים ששאול עדיין מסכן את השלטון שלו. שאול עדיין מאמין שדוד מסכן את השלטון שלו. והוא לא יכול להיות הדברים אובייקטיבית, לערוב עליי. זאת אומרת, הוא רואה בפגישה הזאת כניסיון לצאת נגדו וללחם בו. מה אומר לו אחי מלך? מה קורה לנו שאנחנו למעשה מאשימים, מישהו מאשים אותנו? ויען אחי מלך את המלך ויאמר, ומי בכל עבדך כדוד נאמן וחתן המלך ושר אל משמעתך ונכבד בביתך? היום אכילותי לשאול לו באלוהים? חלילה לי, אל ישם המלך בעבדו דבר בכל בית אבי, כי לא ידע עבדך בכל זאת דבר קטון וגדול. קודם כל, מה אומר לו אחימלך? קודם כל, אחימלך אומר לו, נכון, נפגשתי עם דוד, נתתי לו חרב, הבאתי לו אוכל, שאלתי לו באלוהים. אבל, יחד עם זאת, הוא מכחיש את האשמות. הוא אומר לו, איך אתה מעז להגיד שדוד הוא לא נאמן לך? דוד הוא הנאמן בעבדים שלך. וגם, הוא נשוי לבת שלך. הוא החתם שלך. הוא מוסיף ואומר לו, מה זה פעם ראשונה שאני שואל באלוהים לדוד? זה משהו שהוא נהוג. זה לא איזשהו משהו חריג. ודבר נוסף, הוא מדגיש, אין לי שום כוונה לפגוע בך, אני אפילו לא ידעתי שהיחסים שלך ושל דוד משובשים. זאת אומרת, אז איך אתה יכול להאשים אותו ואותי בבגידה בכלל? זאת אומרת, אבימלך למעשה נצמד לעובדות, הוא אומר בצורה מאוד מאוד ברורה את המסר שלו. הוא לא מגמגם, המסר שלו לא משתמע לשני פנים. ותנסו לחשוב איך אתם הייתם מגיבים אם היו מאשימים אתכם במשהו. בדרך כלל הנטייה של האדם זה להתגונן. האם שאול מאמין או לא מאמין? ויאמר המלך, מות תמות אחי מלך, אתה וכל בית אביך. ויאמר המלך לרצים הניצבים עליו, סובו ועמיתוהו, ועמיתו כהני אדוני, כי גם ידם עם דוד, וכי ידעו כי בורח הוא, ולא גלו אוזני. שאול לא מאמין לאחי מלך. זאת אומרת, הוא כבר בא בידיעה שהוא הולך להשים אותו ושהוא השם. הוא גוזר דין מוות על אחי מלך ומשפחתו, ומצווה להשמיד את כל כהני העיר נוב, וזה מחזר אותנו לשאלה, מה מביא את שאול לצוות לדבר כזה נורא? וזאת התשובה. עכשיו, למעשה לפני שמאשימים מישהו ומוציא, גוזרים לו גזר דין, צריך לעשות לו משפט. אבל פה למעשה זה לא משפט, זה משפח. משפח זה איזשהו לג להראות שהמשפט הוא לא היה משפט צדק. כי יש פה בעיות. התובע במשפט, זה שמאשים שזה שאול, הוא גם שופט, והוא גם גוזר גזר הדין. וזה לא הגיוני במשפט שהתובע יהיה גם השופט וגוזר הדין, כי אז המשפט הוא לא אובייקטיבי. יש לו צד בעניין, יש לו צד להפליל את שאול. המשפט לא נקי. העד דואג העדומי, בכלל הוא לא חוקר את העד. דואג מספר לו, שאול מקבל את זה, עד יחיד במשפט, וזה נגמר. עכשיו, לפי החוקים בתנ״ך, צריך לפחות שניים או שלושה עדים כדי להאשים אדם בגזר דין מוות. כי עד אחד יכול לשקר, אבל הסבירות הכי נמוכה ששלושה עדים לא ישקרו, או אחד מהם ישקר, אז נוכל לעלות על זה. ולכן העניין הזה למעשה פוסל את האפשרות שהמשפט הזה הוא משפט צדק. הנאשם זה אחי מלך. שאול האשים אותו מבלי לאפשר לו להוכיח את תור כוונותיו, בתוך משפט למעשה, מביאים את האדם ונותנים לו לדבר ולהביע את עמדתו. ולמעשה זה משפט וחוסר נהלים, ולכן קראנו לו משפח. עכשיו, יש פה סירוב פקודה חוקית בעליל.
לא אבו עבדי המלך לשלוח את ידם לפגוע בכהני אדוני. זאת אומרת, עבדי המלך שאול, כשהוא אומר להם להרוג, הם לא הסכימו להרוג, הם מפחדים. ולמעשה הם סרבו כי הם לא מוכנים להרוג כהני אדוני. ולמעשה בשבילם אלוהים הוא עומד בסמכות גבוהה יותר מאשר שאול, ופה הם סרבו לשאול. ואז למעשה מה עושה שאול? ויאמר המלך לדואג, אתה, סוב אתה הופגע בכהנים. מה שדיברנו בתחילת השיעור. ויסוף דואג האדומי, ויפגע בכהנים, ויום עוד בימו הוא 85 איש נושא אפוד בד, ואת נוב העיריקה לפי חרב, מאיש עד אישה, מעולל ועד יונק, ושור וחמור וסה לפי חרב. דואג הוא הממלא את מצוות המלך להרוג את הכהנים. זאת אומרת, דואג הוא זה שאלשין על השיחה, ועכשיו הוא גם מצווה, הוא גם עושה ציווי המלך ועורג את הכהנים במקום אנשיו, ואת העיר כולה. עכשיו, רק דבר אחד קטן לפני הסוף, שמשהו קורה פה עם שאול, מאוד מוזר, רואים שהוא ממש לא מאוזן, מחמלה לאכזריות. בפרק ט"ו, כשהוא הצטווה על ידי אלוהים להחרים את המלאק, את כל המלאק, לא לשאיר אף אחד חי, הוא חמל למעשה על המלך הגג ועל הצאן והבקר, הוא הפר צו אלוהים מפורש. בפרק הזה אלוהים לא מצווה אותו בכלל להשמיד עיר שלמה, הוא לוקח לעצמו את הסמכות הזאת ומבצע את חוק החרם בעצמו, שזה משהו מאוד מאוד לא טוב. הדבר האחרון בפרק למעשה יש פה נמלט. וימלט בן אחד לאחימלך, בן אחיטוב ושמו אביתר. ויברח אחרי דוד, ויגד אביתר לדוד, כי הרג שאול את כהני אדוני. ויאמר דוד לאביתר, ידעתי ביום ההוא, כי שם דואג האדומי, כי הגט יגיד לשאול, שווה איתי, אל תירא, כי אשר יבקש את נפשי, יבקש את נפשך, כי משמרת אתה עמדי. זאת אומרת, קודם כל הצליח להימלט מהרצח של הכהנים, הבן של אחימלך, שמו אביתר. הוא ברח לדוד, הוא סיפר לו מה דוד עשה לכל עירו שהשמיד אותה, ודוד אמר לו, אני ידעתי שדואג ברגע שהוא ראה אותי מדבר עם אבא שלך, הוא יספר על הפגישה הזאת לשאול. דוד מרגיש מאוד אחראי למה שקרה לאביו אחימלך, הוא מרגיש חובה להגן על אביתר, הוא מבטיח שישמור עליו בפני אויביו. מה למדנו? למדנו את הרדיפות של שאול אחרי דוד, את חוסר האמון שמביע שאול בפני אנשיו, דואג מדווח לשאול על המפגש בין דוד לאחימלך, פקודת שאול לרצוח את כהננו ואת אחימלך, דיברנו על אביתר שהוא הנמלט מרצח הכהנים אל דוד. עכשיו אנחנו נצא להפסקה של 10 דקות ונמשיך את השיעור הבא. מקווה שנהנתם.
שלום ילדים, הייתם בהפסקה, חזרנו, אנחנו ממשיכים את השיעור. אני רק רוצה ככה שאני זכר מה למדנו. למדנו את רדיפת שאול אחרי דוד, חוסר האמון שדוד מביע, ששאול מביע באנשיו, דואג, מדווח לשאול על המפגש בין דוד לאחימלך. דוד פוקד לרצוח את כהננו ואת אחימלך, אביתר בן אחימלך הוא הנמלט מרצח הכהנים. מה נלמד היום בהמשך השיעור? מה הדילמה של דוד בקהילה? דוד נס למקום שקוראים לו קהילה. מה הדילמה שלו? מה עושה דוד כדי להתמודד עם הדילמה ולקבל החלטות? מה החליט דוד? מה קורה לדוד בזיף, המקום הנוסף שהוא נמלט? ואיך יודע שאול על מקומו של דוד? ומה הוא עושה? אז ככה, מה מספרים לדוד? והגידו לדוד לאמור, הנה פלישתים נלחמים בקהילה, והם מה שעושים את הגרנות. זאת אומרת, דוד שומע שהעיר קהילה מותקפת על ידי הפלישתים, שהם הולכים לבזוז את כל מחסני החיטה והתבואה שלהם. עכשיו, מה עושה דוד? וישאל דוד באדוני לאמור, האלך והקיתי בפלישתים האלה? זאת אומרת, דוד שואל את אלוהים, אלוהים, יש מצב שאני הולך ואני מכה ונלחם בפלישתים האלה? האם אני יכול לצאת כנגדם? מה הדילמה שלו? האם עליי לצאת לכם נגד הפלישתים במקום שאול, או האם אני צריך להימנע ולא לצאת למלחמה נגד הפלישתים ולעזור לאנשי קהילה? מה השיקולים של דוד לכאן ולכאן? קודם כל, למה כן? דוד רוצה לספק הגנה לתושבי העיר, הוא יודע ששאול כמלך כרגע עסוק בלחפש אותו ולרדוף אותו, והוא אומר, יכול להיות שאני כן אצליח לספק להם את ההגנה הדרושה, בסך הכל הם מומללים ומסכנים. למה לא? כל היציאה הזאת מול שאול חושפת אותו ואת האנשים שלו לסכנה. למה לסכנה? כי אז שאול ישמע שדוד נמצא במקום שהפלישתים מתקיפים בקהילה, ואז הוא יישא אלך נגדו ויהרוג אותו. מה אלוהים אומר לו? ויאמר אדוני אל דוד, לך והקית בפלישתים והושעת את קהילה. תשובת אלוהים הייתה חד משמעית, צא, תילחם ותושיע את קהילה. אז למה זה עדיין בעייתי? ויאמרו אנשי דוד אליו, הנה אנחנו פה ביהודה, יראים, ואף כי נלך קהילה אל מערכות פלישתים. מה אומרים אנשי דוד אליו? אנחנו פה ביהודה ואנחנו מפחדים ששאול ימצא אותנו. אז אם נלך לקהילה, קל וחומר שהוא ימצא אותנו. הוא ידע שאנחנו שם, ואנחנו מאוד חוששים שמישהו ילשין על המיקום שלנו, ואבוי לנו. מה עושה דוד? הוא רוצה להיות רגוע ובטוח בעצמו, ויוסף דוד עוד לשאול באדוני, ויענהו אדוני, ויאמר, קום, רד קהילה, כי אני נותן פלישתים בידיך. הוא אומר לו, לך תילחם, אל תדאג, אתה תביס אותם, אני אתן את הפלישתים בידך, חד משמעית, לך תילחם. עכשיו, מה קורה עכשיו? יש דילמה. וילך דוד ואנשיו קהילה, וילחם בפלישתים, וינהג את מקניהם, וייך בהם מכה גדולה. ויושע דוד את יושבי קהילה. זאת אומרת, אנשיו של דוד בסופו של דבר, הדילמה נפטרת, משתכנעים לצאת למלחמה, הוא סוחף אותם איתו דוד, משכנע אותם, הם מקים ומושיעים את קהילה, ואת כל הדברים שבזזו הפלישתים, הם מחזרים לתושבי העיר. עכשיו, הם לקחו את הסיכון ויצאו, והחשש הכי גדול של אנשי דוד היה שילשינו עליהם, בואו נראה מה קורה, האם באמת החששות התאמתו במציאות. ויוגד לשאול כי בא דוד קהילה, ויאמר שאול, ניכר אותו אלוהים בידי, כי נסגר לבוא בעיר דלתיים ובריח. וישמע שאול את כל העם למלחמה, לרדת קהילה, לצור אל דוד ואל אנשיו. וידע דוד כי עליו שאול מחריש הרעה. מה קורה עכשיו? זאת אומרת, החששות באמת התאמתו, שאול שומע שדוד ואנשיו בקהילה, שהם נלחמו בפלישתים, ולמעשה הוא אומר, וואו, בטח אלוהים שלח את ההזדמנות הזאת בשבילי כדי שאני אוכל לתפוס את דוד. קהילה, מה מאפיינות? תראו בתמונה, היא עיר מבוצרת, יש לה חומה, אוקיי? ועיר שהיא מבוצרת עם חומה, יותר קל לתפוס אנשים, כי אני יכול להטיל עליה מצור. מה זה מצור? מצור זה להקיף אותה עם צבא, לסגור אותה, וזה דרך להכניע עם שלם, אין להם אוכל, אין להם מים, אין להם כלום, ולמעשה הם נכנעים. והוא אומר, אם אני אסגור את שאול בתוך עיר שעם סוגר ובריח, עם חומה, אז יכול להיות שאני אצליח לתפוס את שאול בלי בעיה. ועכשיו יש פה בעיה. והיא בברוח אביתר בן אחימלך אל דוד קהילה,
אפוד ירד בידו. וידע דוד כי עליו שאול מחריש הרעה, ויאמר אל אביתר הכהן, הגישה האפוד, ויאמר דוד, אדוני אלוהי ישראל, שמוע שמע עבדך, כי מבקש שאול לבוא אל קהילה, לשחט עיר בעבורי. היסגרני בעלי קהילה בידו, הירד שאול כאשר שמע עבדך, אדוני אלוהי ישראל, הגטנה לעבדך. זאת אומרת, דוד קודם כל מבקש מאביתר את האפוד. עכשיו תראו בתמונה, זה אפוד. אפוד זה כמו פריט לבוש שהיה אחד משמונת בגדי הכהנים של הכהן הגדול, וכשאביתר ברח מנוב, הוא לקח איתו את האפוד, ודרך האפוד שאלו באלוהים. למעשה, דוד, כשהוא שואל באלוהים, הוא שואל את אלוהים שתי שאלות. האם אנשי קהילה יסגירו אותי לשאול? הרי הם, אני אצלם פה, מציל אותם, והם יודעים ששאול מחפש אותי. והאם שאול יגיע לקהילה להשמיד את העיר בגללי? מה אלוהים עונה לו? הוא אומר, אדוני, ירד. זאת אומרת, מה שקורה, אלוהים עונה לדוד רק על השאלה השנייה, ואומר לו שצבא שאול, צבא שאול יגיע לקהילה. על מה הוא לא עונה לו? על השאלה הראשונה, אם הם יסגירו אותו. עכשיו, למה הוא לא עונה לו על השאלה הראשונה? כי בסך הכל היא שאלה מיותרת. כי אם שאול יגיע לקהילה, זאת אומרת שאנשים יסגירו אותו, הוא לא יכול לדעת שדוד נמצא שם, אין לנו איזשהו וואטסאפ או איזשהו אמצעי תקשורת שאפשר לסמס לו וגיד לו שאול דוד פה. זאת אומרת, אנשים הלכו וילשינו ויודיעו, ואז למעשה הוא ידע שאנשיו הסגירו אותו. אין פה שום ספק. והישארותו של דוד בקהילה באמת יכולה לסבך את אנשי העיר ואת אנשי יהודה במלחמת אחים, כמו שקרה בנוב. הרי אביתר הוא עדות מאוד מאוד חדה לכך ש... כל עיר שדוד נמלט אליה יכולה להוביל לרצח תושביה. כי כמו שדוד רצח את כהני נוב בפרק כף ב', גם פה יכול להוביל לרצח אנשי קהילה. עכשיו, דוד הבין או לא הבין את הרמז? ויאמר דוד, היסגירו בעלי קהילה אותי ואת אנשי ביד שאול? ויאמר אדוני, יסגירו. זאת אומרת, דוד לא הבין שברגע ששאול מחפש אותו שם, זאת אומרת שהם הסגירו אותו, והוא דורש תשובה. וכשאלוהים עונה לו, אנשי קהילה יסגירו אותך. יש פה כאלה שטוענים שיש פה ביקורת על דוד. כי איך אתה מוכן לסכן את אנשי קהילה, אחרי שכבר אולי בגללך כהני נוב נרצחו, כי אתה הסתתרת בעיר שלהם. עכשיו, אנשי קהילה ניצאו מהפלישתים על ידי דוד, אבל לפי מה שכתוב פה, הם מוכנים להסגיר אותו. האם זה כפיות טובה או פחד מוצדק? כי בסך הכל דוד עזר להם והושיע אותם. ומן הראוי היה שהם יגמלו לו טובה. אבל צריך לבדוק אם זה באמת כפיות טובה או פחד. מה חשב דוד? שתושבי קהילה יזכרו את החסד שעשה עמם ולא יסגרו אותו ביד שאול. אך ייתכן שאנשי קהילה ידעו את גורלם אמר של כהני נוב. ובגלל החשש של חייהם היו מוכנים להסגיר אותו. ולכן קשה לי בכל אופן להגיד שזה כפיות טובה, כי בסך הכל זה בחירה בערך החיים. לעומת הכרת התודה לדוד. מה מחליט דוד לעשות? ויקום דוד ואנשיו כ-600 איש ויצאו מקהילה וילתלכו, יתלכו, וישב דוד במדבר במצדות, וישב בהר במדבר זיף. זאת אומרת, דוד ואנשיו מבינים את הרמז, עוזים את קהילה, הולכים להסתתר במדבר יהודה במצודות, והולכים למעשה להר יהודה למדבר זיף. ולמעשה, מה קורה עכשיו עם שאול? ולשאול הוגד כי נמלה דוד מקהילה, ויחדל לצאת. שהוא רצה לצאת לקהילה כדי לתפוס את דוד, הוא שומע שהוא כבר לא בקהילה, וחוזר חזרה. ויבקשו שאול כל הימים, ולא נתנו אלוהים בידו. זאת אומרת, שאול מנסה לתפוס, הוא כבר לא, הוא לא יודע איפה למצוא את דוד, אבל הוא ממשיך לחפש, והוא למעשה טוען שאלוהים כרגע שומר על דוד, ולכן הוא לא מסגיר אותו בידו של שאול. מה קורה בין הזיפים לבין דוד? ויעלו זיפים אל שאול הגבעתה לאמור. הלא דוד מסתתר עמנו במצודות, בחורשה, בגבעת החכילה, אשר מימין הסימון. ואתה, לכל אבת נפשך המלך, לרדת רד. ולנו, הסגירו ביד המלך. מה קורה פה עם הזיפים? הזיפים היו נאמנים לשאול. הם ידעו שאם לא היו נאמנים לו, הוא ירוג אותם. ולכן הם הודיעו לשאול שדוד מסתתר בקרבם ושמוכנים להסגיר אותו. עכשיו, למה הם רוצים להסגיר את דוד? למה הם לא מגנים עליו? הרי הם יודעים ששאול ימצא אותו, יהרוג אותו.
כי הם יודעים גם שלאחר ששאול גילה, שדוד מסתתר בנוב, שאול הרג את כהננו והשמיד את כל העיר. ונורא חששו שגורלם יהיה גם כמו גורלם של כהננו. זאת אומרת, גם אנשי קהילה, גם אנשי זיף, כל מה ששאול עשה היה ידוע לכולם, והם דאגו לתושבי העיר שלהם. ויאמר שאול, ברוכים אתם לאדוני, כי חמלתם עליי, לכו נא הכינו עוד, ודעו וראו את מקומו אשר תהיה רגלו. מי ראה הוא שם? כי אמר אליי, ארום יערימו, וראו ודעו מכל המחבואים אשר התחבא שם, ושבתם אליי אל נכון, והלכתי איתכם, והיה אם ישנו בארץ, וחיפשתי אותו בכל אלפי יהודה. שאול קודם כל כל כך מבסוט, שהוא מברך את הזיפים, שהם הסגירו את דוד, הוא מרגיש את הנאמנות שלהם כלפיו, הוא מפציר בהם לברר את זהות המודיע ואת מיקומה המדויק של דוד. הוא אומר, תשלחו מודיע שיברר את המיקום המדויק, כי דוד הוא ארום יערום, יערום יערים. מה זאת אומרת? הוא ממזר. הוא כל הזמן עושה פה, מסדר אותי. אני בא לתפוס אותו, הוא מצליח להימלט. הוא כבר יכול להיות במקום אחר. אחרי שתבררו ותעדכנו, ותאשרו את העובדות, אז אני אלך ונרדוף אחריו. זאת אומרת, ואפילו הוא אומר שהוא ידוף אחריו בכל משפחות יהודה, זה מראה לי עד כמה שאול היה אובססיבי במרדף שלו אחר דוד. הוא לא ראה כלום. הוא ראה רק את עוד עצמו רודף אחרי דוד ותופס אותו. זה כבר ממש אובססיבי. לא מתעייף שאול. וילך שאול ואנשיו לבקש, ויגידו לדוד. וירד הסלע, וישב במדבר מעון, וישמע שאול וירדוף אחרי דוד במדבר מעון. וילך שאול מצד ההר מזה, ודוד ואנשיו מצד ההר מזה. ויהי דוד נחפז ללכת מפני שאול, ושאול ואנשיו עותרים אל דוד ואל אנשיו ותופסם. אז מה קורה פה? שאול נהג בזהירות והוא מגיע למעשה לאותו מקום שדוד הסתתר. הקיפו אותו משני עברי ההר. שאול רודף, דוד בורח, הם ממש נמצאים אחד קרוב לשני, ודוד תכף נתפס. ואז מה קורה? ומלאך בא אל שאול לאמור, מהרה ולך, כי פשטו פלישתים על הארץ. וישב שאול מרדוף אחרי דוד, וילך לקראת פלישתים. מה קורה פה? פתאום בא שליח אל שאול ואומר לו, אל תשאל שאול. הפלישתים שוב פעם פלשו על הארץ, ולמעשה שאול חייב לעזוב את המרדף וללכת לטפל בנושא של פלישת הפלישתים, והוא עוזב את דוד בינתיים, והולך לטפל בפלישתים. זאת אומרת, הוא היה ממש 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 קרוב לתפוס את דוד, בסופו של דבר, השליח הזה קלקל לו הכל. ועכשיו השאלה, דוד עדיין נודד, האם עכשיו זאת תהיה הצירה הסופית שלו? והיה דוד משם, וישב במצודות עין גדי. זאת אומרת, דוד משם הולך ויושב במצודות עין גדי. דוד מחליט לחיות במדבר, באזור המצודות בעין גדי. הוא הבין קודם כל שהמדבר מגן עליו. אין שם אנשים שמלשינים עליו, וגם הוא לא יכול לשבת בתוך עמים אחרים, כי קודם כל זה מסכן את החיים שלהם. כי אז נוצרת מלחמת אחים, כמו שקרה בנוב, שדוד הרג את כל כהני נוב. אז הוא גם לא רוצה מצד שני לפגוע, כי הוא באמת ראה ששאול יעשה את זה. ועכשיו אנחנו למעשה נראה מה למדנו. דוד נלחם בפלישתים כדי להציל את קהילה. שאלה דוד באלוהים מספר פעמים כדי להגיע להחלטות. הוא שאל את אלוהים לא פעם ולא פעמיים כדי להגיע להחלטות, הוא לא לקח את ההחלטות לבד, היה חשוב לו לראות מה אלוהים מייעץ לו. כוונת אנשי קהילה להסגיר את מקומו של דוד, ואמרנו למעשה שזה לא כפיות טובה, שזה פשוט היה להציל את החיים של העיר שלהם, שלא יקרה להם כמו שקרה בנוב. בריחה דוד לזיף, ושוב פעם, פעם שנייה מסגירים את דוד לשאול, גם אנשי זיף, מאותה סיבה שאנשי קהילה רצו, היו מסגירים אותו. רדיפת שאול את דוד בזיף, כמעט מגיע, כמעט תופס אותו. הודעת השליח לשאול על התקפת הפלישתים, וסיפוף פרסה חזרה. שוב פעם, דוד ניצל בשנה האחרונה, השליח מציל אותו, ודוד למעשה מתיישב במדבר, לאחר שמבין כי הסתתרותו בערים שונות מסכנת את תושביה. תודה רבה לכם, מקווה שנהנתם, להתראות.